שלום שירה. שלום חמותן. אחד הסיפורים המצחיקים שקראו לנו כשהיינו בערך בנות 10, היינו חבורה של כמה חברות טובות, שאחת מהן הייתה ממש מרחפת. והיא סיפרה לנו, הגיעה ביום ראשון לבית ספר וסיפרה סיפור נורא מצחיק. היא קמה בשעות בבוקר, התארגנה, תיק, סנדוויץ' הכל, ובאה לצאת לבית ספר. ופתאום אמא שלה רואה אותה ואומרת לה, ממי, היום שבת. זה בדיוק מזכיר לנו את הגמרא, כמו שאנחנו פוגשים אותה השבוע. אנחנו מתחילות פרק שביעי, פרק כלל גדול, והפרק מתחיל ככה, במשנה כזאת. כלל גדול אמרו בשבת, כל השוכח עיקר שבת, ועשה מלאכות הרבה בשבתות הרבה, אינו חייב אלא חטאת אחת. והמשנה ממשיכה, ואחר כך גם הגמרא נכנסת לדיון, בעצם על מה אנחנו חייבים. על כל שבת שבה עשיתי משהו שהוא אסור בשבת, על כל מלאכה ומלאכה בתוך השבת שבה עשיתי משהו אסור, ובעצם השאלה זה השאלה של הידיעה. ועל זה הגמרא מתעסקת. נכון, אני חושבת גם מה שמעניין פה זה בעצם על מה אנחנו שמים את הפוקוס. האם האדם עצמו, ההכרה שלו, ואז זה משנה איפה הוא היה בתודעה. האם אנחנו אומרים, רגע, לא, הפוקוס על שבתות, בוא נספור כמה שבתות חיללתי לו עלינו, או על המלאכה, אני רוצה לדעת איזה מלאכות בדיוק עשיתי, ואז השאלה אם זה תולדות של אותו אב מלאכה או מלאכות שונות. והגמרא אומרת ככה, רב ושמואל דאמרי תרוויו, אפילו תינוק שנשבע בין הנוכרים. וגר שנתגייר לבין הנוכרים, אבל הכיר ולבסוף שכח, חייב על כל שבת ושבת. זאת אומרת, יש מציאות של מישהו שהתגייר ולא חי כיהודי, אבל הוא עדיין יהודי כי הוא התגייר, ויש לו שכחה. ובעצם זה מעלה לנו את השאלה, איך יכול להיות? כי אם הוא גר, זאת אומרת, אנחנו מכירים מציאות שכדי להיות גר, אתה צריך ללמוד המון. אתה לומד הלכות בכלל, ובטח שאתה לומד הלכות שבת. איך יכולה להיות מציאות של גר שלא יודע מה מותר ומה אסור לעשות בשבת, או גר שלא יודע ששבת היום? זאת אומרת, מה זה בכלל המציאות הזאת של תינוק שנשבע? מה הגמרא מדברת כאן? נכון, והשבוע שעבר נפטר הרב נחום רבינוביץ' זכרונו לברכה, ונתקלתי בשוט שלו מדהים ובאמת באמת מיוחד. הוא נשאל האם היום במציאות של ארץ ישראל ומדינת ישראל שעולים לארץ כל מיני אנשים שלא כולם יהודים על פי ההלכה, האם מותר לנו לגייר קטנים? זאת אומרת, לא מדובר במישהו בר דעת, בוגר, מבוגר, שיודע בדיוק מה השלכות של להיות יהודי, אלא לגייר ילדים של גויים. והוא כותב בשוט מופלא שצריך לגייר אותם. ואז שואלים אותו, רגע, אבל אם הם לא יקבלו חינוך דתי, בוודאי ובוודאי שהם יעברו על כל מיני עבירות והלכות שבת ודברים כאלה, אז איך נגייר אותם? והוא כותב את המשפט המופלא הבא, אם לא יחנכו לתורה ויראת שמיים, הלא מן הסתם יעבור כמה וכמה עבירות חמורות. אבל עונה הרב רבינוביץ', זה אינו ככלכלתו תקנתו. זאת אומרת, הוא אומר, פירש רבנו הגדול הרמב״ם, במי שחי לבין הגויים וגידלו הגויים על דתם שהוא אנוס, והוא פטור מכל העונשים. ומה שכתוב בגמרא שלנו, בדף סמכת, תינוק שנשבע בין הנוכרים וגר שנתגייר בין הנוכרים, שניהם אינם חייבים אלא חטאת אחת. אבל מעונשים ודאי פטורים הם. נמצא שהגירות היא זכות גדולה ואין שום אפשרות של חובה כלל. כותב הרב רבינוביץ', רוב הסיכויים שהם יעשו מצוות. ילדים טובים בארץ ישראל, בוודאי ובוודאי גם בלי לדעת, יתנו צדקה, יתנהגו יפה. הוא אומר, מן הסתם יתקלו בחיים באיזושהי מצווה, אבל לא צריך להתחשבן איתם. בדיוק, לא צריך לעמוד ולספור להם עבירות בגלל שהם היו אנוסים, והוא פוסק שיש בוודאי לגייר ילדים בארץ ישראל היום בלי התנאי המקדים של חינוך דתי, למרות שבוודאי כדאי. כן. וזה שבאמת מה שהרב רבינוביץ' זיכרונו לברכה כותב כאן מאוד מזכיר את הדיון שיש לנו בגמרא, בדיון שבין המחלוקת שבין רבי עקיבא למונבז. שבעצם רבי עקיבא אומר שגר שהוא התגייר והוא ממשיך אבל לחיות בין הגויים, בכל זאת אחר כך כשהוא יודע שהוא עבר עבירות בעברו הוא חייב להביא קורבן חטאת. ומונבז אומר, מה פתאום? הוא לא ידע. כשהוא עשה את אותם עבירות הוא לא היה מודע אליהם, ולכן זה כשגגה לחלוטין, והוא לא צריך להביא קורבן חטאת. וזה בעצם המחלוקת בין רבי עקיבא למונבז, ובואו ננסה טיפה להבין מה כל דעה בעצם סוברת. נכון, המחלוקת הזאת מובאת בפי כל מיני אנשים, זאת אומרת, יש לה כל מיני גלגולים, גם בין חכמים ותנא קמא, ודווקא בחרנו לשים את הפוקוס על רבי עקיבא ומונבז, כדי לשאול מי זה מונבז? מאיפה הוא הגיע לכאן? עכשיו, היה המלך מונבז, או אולי אפילו הנסיך, בנה של הלני המלכה, לפי ההיסטוריה ולפי המחקר, הם התגיירו והיו גרי צדק בתקופת בית המקדש השני, בערך בשנת 30 לספירה, ומובא להם המון המון אמירות כמה הם היו אנשים טובים, וגמלו חסדים ונתנו צדקה. וכל האוצרות שהדורות של המשפחה שלהם, שהיו מלכים, אגרו, הם היו ידועים בזה שהם פיזרו כאילו את האוצרות המשפחתיים ולא שמרו לעצמם. נכון. אלא באמת היו נדיבים עם הסביבה שהם חיו בה.
נכון, ובעצם עולה השאלה, האם המומבה, זה אותו נסיך, בנה של אלני המלכה, האם זה אותו בר פלוגתא של רבי עקיבא? האם הוא מדבר איתנו פה מהדפים של הגמרא עכשיו? בדיוק, והאמת שאי אפשר לדעת, אבל מה שיפה פה, שגם אם זה לא אותו אחד, היסטורית, זה באמת לא משנה. כי מה שעשתה פה הגמרא בצורה בעיניי מקסימה, היא לקחה את מונבז בתור פרוטוטייפ של גר צדק. מדובר באדם שרוצה להיות יהודי, שלמד הלכה, אבל הוא עומד כאן מהפרספקטיבה שלו, והוא בא ללמד זכות על הגרים. והוא בעצם אומר, יכול להיות שהוא למד ושכח, יכול להיות שהוא לא יודע, וזה לא אומר שהכוונות שלו לא טובות, וזה לא אומר שהוא לא רוצה להיות יהודי טוב. והוא בעצם אומר, מי שלא הייתה לו ידיעה מוקדמת, הוא אפילו לא שוגג. זאת אומרת, הוא אנוס, ואני לא יכול להגיד לבן אדם, בוא תביא קורבן, אם לא ידעת כלום. אי אפשר להביא קורבן בלי תודעה, בלי ידיעה. והוא בעצם הולך לכיוון הזה, ואומר, אי אפשר לחייב אדם להתחרט על משהו שהוא לא ידע שהוא חוטא. וזה מדהים, כי הוא בעצם בא כנראה להיות מונבז השוג של... השליח צדק. כן, שליח צדק והשליח של כל הגרים באשר הם. והוא בעצם אומר לנו, אם אתם רוצים שגרים ייקחו אחריות, הם צריכים לדעת. ואני לא יכול להגיד שמעשה רע או עבירה נרשמת לי בשמיים אם לא ידעתי. אז היית מאוד משכנעת לדעתו של מונבז, ואני אנסה בכל זאת לתת את ההפוך הזה, בדיוק של לנסות להסביר את דעתו של רבי עקיבא. רבי עקיבא אומר, ברגע שעשית מעשה שהוא אסור בשבת, אתה חייב לקחת אחריות על המעשים שלך. גם אם באותו הרגע לא ידעת, אי ידיעה לא פותרת אותך מהחוק. זאת אומרת, גם אם באותו הרגע לא ידעת שאתה עושה עבירה בשבת, בכל זאת עשית מעשה מרצונך החופשי. ופה בעצם רבי עקיבא מנסה לדייק את ההבדל בין שוגג לבין אנוס. אנוס עושה משהו נגד רצונו, הוא לא רוצה לעשות את זה והוא עושה את זה. אומר רבי עקיבא למומבז, אנחנו לא מדברים פה על מקרה של אנוס, אנחנו מדברים פה על שוגג. אתה מרצונך החופשי עושה איזשהו מעשה בשבת שהוא מעשה אסור. אז גם אם לא ידעת, תיקח אחריות על המעשים שלך ואני מחייב אותך להביא קורבן חטאת כדי להגיד, נעשה פה משהו שהוא לא נכון בעולם. אני עשיתי עבירה בשבת ואני לוקח אחריות על המעשה הזה גם אם זה נעשה בחוסר ידיעה. אז באמת ההבחנה הדקה פה היא בין הידיעה לבין הרצון. עשיתי את זה מרצוני, ללא ידיעתי, זה שוגג. עשיתי את זה נגד רצוני, זה האונס. זה באמת הייתי אנוס, ובאמת על זה אני לא חייב להביא קורבן. אני חושבת שדווקא בחרנו לשים את הפוקוס על רבי עקיבא ועל מונבז, כי שניהם לא נולדו כדתיים. זאת אומרת, שניהם לא נולדו כאנשים... לא הבנים של הרב הקלאסי, נכון? הוא לא הבת של רשי. לא מצוות אנשים מלומדה. הם לא נולדו שניהם בבית דתי, לא ראו את ההורים. פר וחלבי, בשרי, שניהם פרוטוטייפ של חוזרים, שלומדים בגיל מבוגר. של עושים בחירות לעצמם בחיים. בדיוק, ולכן יש פה שתי השקפות עולם שהן מרתקות. כי שניהם אומרים, אנחנו לא גדלנו על זה. זה לא מסורת בית אבא, אין לנו את בית סבא ללמוד. שנינו נכנסנו לתוך היהדות מבחירה. רבי עקיבא למד לקרוא בגיל 40, ונהיה אחד מגדולי החכמים. ומונבז בחר להיות יהודי. והם בעצם מתווכחים, עד כמה אתה מותח את גבולות האחריות האישית, עד כמה אתה אומר לבן אדם, רבי עקיבא אומר, אני דורש ממך המון, ואתה אחראי על הכל, גם אם באותו רגע אולי לא ידעת, ומונבז אומר, בואו נהיה יותר קלים עם הגרים. ונבוא לקראתם. קשה לנו גם ככה. רק שנגיד שבאמת פוסקים כרבי עקיבא, זאת אומרת, אבל דעתו של מונבז הייתה כל כך מהותית, שהיא כן נכנסת לגמרא, וכן מביאים אותה, כי כן צריך להתחשב בדעתה. וכן צריך לשמוע את הגר כשהוא מדבר, ולהבין מאיפה הוא מגיע. ואני חושבת שהתשובה של הרב רבינוביץ' ממש כאילו נושאת בתוכה את הפתיחות הלב הזה לבוא ולדון לכף זכות את כל האנשים מאיפה שהם מגיעים. ולכן בעיניי הגמרא בוחרת להביא את שתי הדעות האלה ולהשאיר כן. את האמירה של מונבז, או חלק מהחכמים אומרים, זה בכלל לא אותו אחד, היה מולבז המלך ומונבז התנה. לא משנה, כפרוטוטייפ לגר. מביאים פה את הדעה הזאת כדי להגיד, אנחנו שומעים את הקול הזה, הקול שמלמד זכות עד הסוף, ואת הקול של רבי עקיבא שדורש הרבה הרבה אחריות, ושניהם מובאים פה במסכת שבת. אז שיהיה לעילוי נשמת באמת, הרב מנחם רבינוביץ', ושנזכה להרבה גדולי וגדולות דור. אמן ואמן. שבוע טוב.